דני. הלו. היי, בוא נראה לאן אנחנו הלכנו. אנחנו הלכנו לים. ותראה איזה יופי, כולם נמצאים על החוף. יש סירות. יש שם מלא סירות. תכף אני אצלם לך את הסירות שתראה. ועכשיו אני אראה לך את הים. הנה דני שמה. הלך לשם. אתה רואה דני? אופס, איפה דני? לא יודעת איפה דני, הנה הוא שם. דני שם. ופה יש מלא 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 סירות. תראה איזה יופי של סירות יש פה. יש פה אנשים שנמצאים על החוף ושוחים בים גם. מלא אנשים שוחים בים. יש קצת גלים, אבל לא הרבה. ממש כיף.